זה לעשות חסד? מה זה לעשות חסד? חסד, רבותיי, חסד. חסד. אם איש ואישה זכו, והוא חושב כל הזמן עליה, והיא חושבת כל הזמן עליו, כל אחד חושב על השני. אומר הקדוש ברוך הוא, זכו, שכינה ביניהם, אני יורד איתם, כאלה אני אוהב. הבית שלהם יהיה בית מקדש. כשהקדוש ברוך הוא רואה שמישהו נותן את כל מה שיש לו לשני, הקדוש ברוך הוא בעצמו דואג. לחשוב על השני כל הזמן, אפשר להשרות שינה בבית שלך. חסד. לתת לשני, לתת לשני כל הזמן. מי שנותן לשני כל הזמן, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו כפל כפליים כל הזמן. בעולם הזה ובעולם הבא. חסד. חסד מוסיף כל כך הרבה בחיים. לתת לשני הרגשה טובה. רודף צדקה וחסד, ימצא צדקה, חיים וכבוד. כל זה בתנאי אחד, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. למה לעשות חסד? לא בשביל לקבל שום תמורה. אחד מהדברים, אולי היחידים, בתולדות משה רבנו, שמשה רבנו מאוד התקשה להבין אותם, זה היה כאשר הקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו דבר שהיה מאוד מוזר בעיני משה רבנו. הוא לא עיכל את זה, לא הבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. הנה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תשמע משה, כל אחד יש לו בית, כל אחד יש לו דירה, קוטג', וילה, בני ביתך, כל מיני תוכניות דיור בלי עין הרע. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, משה, הגיע הזמן שגם לי תהיה דירה בארץ. הקדוש ברוך הוא רוצה דירה. מי לא היה מוכן למכור את הדירה שלו לתת לקדוש ברוך הוא? נו, משה רבנו, אפילו שהיה רגיל מאוד אצל הקדוש ברוך הוא, בכל ביתי נאמן הוא, דיבר עם השם יום יום, אבל כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו לבנות לו בית, משה רבנו קיבל הלם. לא תפס במה מדובר. איך בונים בית של הקדוש ברוך הוא? איך אפשר לצמצם את השכינה בתוך בית בכלל? מלא כל הארץ כבודו. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, וכי אלוקים אני שאבנה לך בית? וכי אלוקה אני? בשביל לבנות לאלוקים בית, צריך להיות אלוקים בעצמו. אני אלוקים שאני אבנה לך בית? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, משה, לא כמו שאתה סבור, לא כמו שאתה חושב. אתה בסממניך, ואני בכבודי. אתה תעשה בסממנים שלך, יריעות, משכן, מנורה, מזבח, אתה תעשה בסממנים שלך. את השכינה אתה לא צריך להוריד. אני ארד בכבודי. המשכן, היו ניסים ונפלאות רבים במשכן. הייתה יורדת אש מהשמיים. הם ראו שאש יורדת מהשמיים. איך שענן היה קשור כל הזמן, שכינה הייתה על המשכן. הם היו סמים במנורה, בששת הנרות, שמן לחצי שעה, ובנר האמצעי, הנר מערבי, גם כן שמן לחצי שעה. עליית כל העולם, שכולם יראו
שהשכינה שורה בישראל. והנה נס, כל הנרות קבעו אחרי חצי שעה. והנר המערבי במשך מאות שנים, מאות רבות שנים, אף פעם לא קבע. תמיד למחרת הוא בא ולקח מהנר והדליק את האחרות. למה? להראות ששכינה שורה בישראל. היו באים גויים, רואים? פלא, הוא שם שמן, אותו שמן, אותו בקבוק, שלוקח חצי שעה בכל הנרות. בכל הזמן, שלושת הנרות בצד ימין, שלושת הנרות בצד שמאל, במשך מאות שנים, אי אפשר מאות שנים לא לראות את האמת, ראו שזה נכבה, והנר מערבי תמיד דלק לעולם, להראות שהשכינה שורה בישראל. שיש רק אמת אחת, לא כל אחד והאמת שלו. בכל אופן, המשכן, משכן העדות, הלוחות שהשם כתב אותם, השבורות והשלמות, היו בתוך הארון. הכרובים, השכינה הייתה מדברת, הקדוש ברוך הוא היה מדבר למשה רבנו מבין הכרובים שהיו במשכן. כל כך המשכן קדוש, כל כך המשכן קדוש. שכינה, השכינה הייתה יורדת שם, יום יום, יום יום. מה זה שכינה? לראות שכינה? יש אנשים עם זוכים לגילוי אליהו הנביא פעם אחת בחיים שלהם, הם לא ישכחו את זה לעולם. גם אם חושבים שזה אליהו הנביא. והשכינה יורדת יום יום, מדברת עם משה, בתוך הבית הזה, המשכן. מה זכה המשכן? מה החזיק את כל המשכן? מה היה העמוד האמצעי? העמוד שעליו עמד כל המשכן. המשכן היה גדול. מה החזיק את המשכן? כל בניין יש לו איזה עמוד שמחזיק אותו. בעיקר. תראו מה שכתוב כאן בפרשה, מה החזיק את המשכן, רבותיי. מה? מה החזיק את המשכן? מה גרם לשכינה של הקדוש ברוך הוא שתרד בתוך בית של עצים ואבנים, בתוך אוהל, ותשרה שם יום ולילה? מה הוריד אותה? איך אפשר להוריד שכינה? איך? תראו סוד פלא. כתוב כאן בפרשה הלאה, באוהל של המשכן, האוהל גדול מאוד, באמצע האוהל היה קרש, עץ, מות מעץ, שהחזיק עליו את כל האוהל כולו, את כל המשכן. מות בגובה של 70 אמות. מאיפה מצאו עץ כזה? מאיפה לקחו עץ כזה? אומר הפסוק, והבריח התיכון בתוך הקרשים מבריח מן הקצה אל הקצה. מה זה והבריח התיכון בתוך הקרשים מבריח מן הקצה אל הקצה? אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, ונגרה מציעה הקרש האמצעי בתוך הלוחות, היה מחזיק מסוף לסוף את כל המשכן. מאיפה לקחו את העץ הזה? אומר התרגום, מן אילנה דנציב אברהם בבאר שבע. מהעץ כתוב ויטע אשל בבאר שבע. אותו עץ חתכו אותו מלאכי השרת, וכד עברו ישראל ית ימה, כשעברו בני ישראל את הים, קטעו מלאכיה ית אילנה. המלאכים חתכו את העץ הזה של אברהם אבינו בבאר שבע, הביאו אותו לים סוף, ותלקו לימה, והטפי על אגפי ימה, והעץ היה צף על פני המים. והבה מלאכה מכריז, והמלאך היה מכריז לפני העץ, היה הולך איתם על פני המים. דן הוא אילנה דנציב אברהם בבאר שבע. זהו העץ שאברהם נטע בבאר שבע. וצל השתמן בשם השם, והתפלל שם בשם השם. ולקחו את העץ בני ישראל, ועבדו ממנו את הבריח האמצעי התיכון, שאורכו 70 אמין. והיה בו נס בעץ הזה. למה? כשהיו נוסעים, זה לא נוח שהעץ ילך ככה, העץ היה מתיישר, שיהיה להם נוח לסחוב אותו. כשהיו צריכים להחזיק את היריעות, העץ היה מתקפל ככה, שמחזיק להם את כל היריעות, נתפס חזק לבד. בדרך נס.
מה שהחזיק את כל המשכן שלו ייפול. מלאכים חתכו את העץ, הביאו אותו לים, ומלאך היה מכריז, זה העץ של אברהם אבינו, זה העץ האשל שנטע אברהם בבאר שבע. מה החזיק והבריח התיכון המרכזי בתוך הקרשים, מבריח מן הקצה אל הקצה, היה אותם את כל המשכן, מחזיק את כל המשכן שלא יתפורר, שלא ייפול. העץ האשל שאברהם אבינו נטע בבאר שבע. תראו מה החזיק את המשכן. לא המזבח, לא המנורה, לא צנצרת המן, לא הלוחות. מה החזיק את המשכן? העץ שאברהם אבינו קיבל אורחים, עשה חסד עם כל בני אדם כל ימי חייו. עשה עץ, והייתה אשל בבאר שבע. אשל, אכילה שנייה לנה. ואברהם אבינו קיבל כל ימי חייו אנשים שם. השתחווה להם, שרת אותם, כמו מלאכים, כל עבד שעבר, כמו מלך. באיזו אהבה, באיזו מסירות, באיזו הקרבה. והעץ הזה שימש להם צל. תחת העץ הזה הוא קיבל את האורחים. העץ כל כך התקדש מפעולות החסד של אברהם אבינו. העץ הזה כל כך התקדש עד שהמלאכים קרטו אותו ונתנו אותו לבני ישראל במתנה, שהוא יהיה הבריח התיכון שיחזיק את כל המשכן, שממנו יעשו את היסודות למשכן. זה העץ שהוא לא עשה כלום, אגיד לכם את האמת, העץ לא הגיש לאכול, והעץ לא רחץ את הכלים, והעץ לא סידר את המיטות, העץ עמד בשקט רק, אבל האורחים ישבו מתחת לעץ. אברהם אבינו השתמש בעץ. זה העץ שהחזיק את המשכן. העץ לא עשה כלום. הוא לא עשה. הוא ישב בשקט. אני בטוח כל עץ היה מסכים שאברהם אבינו יגיש אוכל לאורחים תחתם. כל העץ. והעץ, מגודל הפעולות של אברהם אבינו, כל כך נתקדש, כל כך נהיה קדוש העץ, עד שנהיה היסודות לבית המקדש, היסודות למשכן, ועד היום העץ הזה קיים. זה העץ שהוא לא עשה שום דבר. תארו לכם אברהם שעשה את החסד תעת העץ, שהוא רק ועשה את הפעולות. כמה שכינה הוריד, וכמה מקדש הפך להיות אברהם אבינו בעצמו. מה זה לעשות חסד? מה זה לעשות חסד? העץ שהוא לא עשה את החסד, רק עשו תחתיו את החסד, נהיה כל כך קדוש. אברהם שעשה את החסד, כמה בעצמו לא החזיק את המשכן, לא החזיק את המשכן, נהיה בעצמו משכן לשכינה. וזה הכוונה של חז"ל שאומרים, האבות הם הם מרכבה לשכינה, שהשכינה ירדה עליהם ממש. מה זה חסד? והבריח התיכון בתוך הקרשים, מבריח מן הקצה לקצה, תופס את המשכן היטב. זה העץ של אברהם אבינו. ומה אברהם אבינו בעצמו? כמה פעמים, לפעמים הבעל מזמין אורחים בלי ידיעתך לשבת. מישהו מצלצל, אומר, תשמע, אולי תבוא אליי שבת. אז לא נעים לו לחזור בו. אומר, את יודעת מה? אני חושב שאחי יבוא לשבת. אני לא מסכימה. למה אתה לא שואל אותי? שידבר איתי. אל תזמין לי אורחים על חשבוני, תעשה טובה. מה עם אשל? אשל? שיוכל אשל של תנובה. איי, ואם הוא היה מתקשר אלייך האורח בעצמו, את היית מקבלת אותו. היית מתבייש שתסרף. תשמעי, מה אני הייתי רוצה לבוא לשבת? תבוא, איזה יופי, את רוצה את הכבוד. את רוצה להגיד את הכל, לא בעלך. מה פתאום הוא אומר? על חשבונך, אין חשבון משותף באוכל. רק בבנקים. אם היו שואלים אותך, היית מקבלת אותם בזרועות פתוחים. אבל למה בעלך הסכים? זה לא בסדר. בית האשן בבאר שבע, לא יוצאי בבית. חסד, רבותיי, חסד. חסד. מה החזיק את המשכן? האשל של אברהם אבינו. חסד של אברהם אבינו. עוד דבר. יש חז"ל שאומרים, המקום שנמצא בו בית המקדש כל כך קדוש, העקדה הייתה שם, דוד המלך שם את היסודות שם,
שלמה המלך בנה את המקדש שם. החלקה הזאת שהיהודים התפללו, עדיין שופכים את שיחם מתפללים בכל הדורות. הגאון מבילנה בא מבילנה, על חמורים, ברגל, להתפלל פה. הרמב"ן, אור החיים הקדוש, כל גדולי העולם, כל גדולי ישראל התפללו מכל העולם למקום הזה. למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא את המקום הזה שמה? יש קומות יותר יפים בירושלים, בארץ. הר התבור, הר הכרמל, בים, ככה. בגליל איזה הר יפה. יש פארקים לאומיים, יער ירושלים, יער תל אביב, אני יודע. מה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא את השדה הזה? אולי במקום אחר, לא היינו רבים מערבים וכולם היינו עוזבים, הולכים במקום אחר. למה המקום הזה התקדש כל כך? אברהם אבינו נתבקש לעשות את העקדה. זכות העקדה עד היום עומדת לעם ישראל. מוכן לעשות את העקדה. איפה? אני אראה לך כבר, תלך. הולך, הולך. עד שראה שכינה שרויה על ההר. שכינה. שכינה שוכנת על ההר. אז אברהם אמר לליעזר עבד אברהם, למרות שהיה אדם גדול, אתה רואה משהו על ההר? הוא אומר, כן, עצי זית, כבשים, איזה, מישהו הולך שם. סלעים ככה יפים, נכון? בסדר. הוא שאל את ישמעאל, מה אתה רואה שם ממול? הוא אומר לו, עדר כבשים רואה הולך בצד ימין ואיזה סלע יפה בצד שמאל. כמה עצי זית. שבו פה עם החמור. עם הדומה לחמור. אם אתם לא רואים שכינה, העם הדומה לחמור, אתם והחמור שווים. כך חזל אומרים, מי שאין לו רוח הקודש הוא והחמור שווים. תשמעו איזה מדרגה הגענו. אחרי זה הוא קרא ליצחק, פחד כבר, לא יהיה את מי לקחת לעקדה. אמר לו, יצחק, ואברהם רועד, אולי גם הוא רואה רק עצי זית. מה אתה רואה שם? אמר לו, אני רואה ענן קשור על ההר, שכינה שורה שם על ההר, הר המוריה. אתה רואה שכינה, תבוא איתי לעקדה. מה קרה? מי הוריד את השכינה שם? השכינה הייתה עוד לפני שאברהם אבינו בא. מי הוריד את השכינה שם בשדה הזה? איך ירדה שכינה? איך ידעה בדיוק את הכתובת? אז לא היה סימונים, רחובות וזה. איך השכינה ירדה שם? אומרים חז"ל, השדה הזאת הייתה שדה של תבועה של שני אחים. שני אחים יתומים ירשו את השדה. היום, בר מינן, כשאחים יורשים איזה ירושה, איזה ריב, משפטים, סכינים, הורגים אחד את השני. איך שרבים, לא, זה שלי, מה פתאום, אבא אמר לי שאני אקע, אבא אמר לך אני אקע, אתה תקע, וואי, שמה ישראל. שני אחים ירשו את השדה הזה, שדה של תבועה בשותפות, אחד היה נשוי עם ילדים, והשני היה בחור רווק. טוב, כל פסח, לפני פסח, קוצרים את התבועה, היו מחלקים, היה 100 אלומות, חבילות של שיבולים, שמו 50 בצד ימין, 50 בצד שמאל. חצי חצי, שניהם עבדו 8 שעות כל אחד. 8 שעות. טוב, האח הזה שיש לו ילדים, הולך לישון בלילה, לא יכול לישון, לא בא לו שינה. לוקח וליום, הרגעה, לא עוזר שום דבר. אומר קריאת שמע על המיטה, ברוך המפיל חבלי שינה על עיניי, לא נופל, לא שינה, לא כלום. לא יכול לרדם, מה קרה? הוא אומר, איזה אני לא בסדר אכזרי. אני כבר נשוי, יש לי דירה, יש לי ילדים, יש לי אישה, ברוך השם. אני לוקח חצי חצי אותו מזכורת כמו אחי, אחי רווק, עוד לא התחתן, יש לו בטח הוצאות, יהיה לו הוצאות יותר ממני. איך אני יכול לקחת אותו סכום של כסף? לא יכול לישון. קם באמצע הלילה, ואז לא היה חשמל, לא היה כלום, פחד באמצע הלילה. סכנת נפשות, סיכן את חייו. הוא יכל בבוקר לתת לאחי, נגיד לו, אחי, קח לך עוד 20 אלומות. למה הוא לא עשה את זה באמצע היום? למה אחיו לא היה לוקח? באמצע הלילה הלך, לקח 20-30 אלומות, שם אותם אצל אחיו, ישן בשקט. אז יכל לישון, כשנתן לאחיו יותר. האח השני הרווק מסכן, גם כן לא בא לו שינה. לא יכול לישון, לקח וליום, אמר ברוך המפיל, לא בא לו שינה. לא יכול לרדם, אומר איזה אכזרי אני, איזה אח אני, מסכן אחי, איזה אח יש לו.
הוא נשוי, יש לו אישה, יש לו ילדים, צריך פרנסה, אני אקח חצי חצי, מה אני צריך את החיטה? לא יכול לישון, טוב תחכה עד הבוקר, הוא לא ייקח ממני. גם סכנת נפשות, פקוצים, בשדות, לקח עשרות עומרים מהחבילה שלו, שם את רחיל הנשוי. והקדוש ברוך הוא יושב ושמח, ואומר, איי, כאלה אחים, כזאת אחדות, כזאת אחווה, שכל אחד דואג, איך אני יכול לקחת כמו אחי? איך? כל אחד הולך ושם את שלו אצל אחים, כל אחד הולך נותן לשני. אמר הקדוש ברוך הוא, אני שותף שלישי, אני אח שלישי איתכם. המקדש שלי, אז הם הורידו את השכינה. אברהם אבינו ראה את השכינה שם, כשבא לחפש איפה לעשות את העקדה. הם הורידו את המרכבה לשכינה. כמו שהחסד של אברהם אבינו הוריד את השכינה במשכן, החסד של שני האחים האלה הורידו את האח השלישי, מרכבה לשכינה, עד היום הזה. מקום המשכן והמקדש. תראו איך מורידים שכינה בבית. איך מורידים קדושה בבית. איש ואישה זכו, שכינה ביניהם. ואם לא זכו, אש אוכלת אותם. תזמינו לך באש, לא מועיל. מה הכוונה איש ואישה זכו שכינה ביניהם? אותו יסוד. אם איש ואישה זכו, כמו שני האחים האלה, שכל אחד אומר, מסכנה אשתי, כל הלילה ישנה עם התינוק, אני אביא לתי, אני אקחי תנה לבית, כל הזמן חושב עליה, והיא להפך. לא, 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 מה? אתה כל היום עבדת, מה אתה קם בלילה? והוא חושב כל הזמן עליה, והיא חושבת כל הזמן עליו. כל היא לא יכולה לישון, איך היא לא נתנה לבעלה ארוחת ערב כמו שהוא אוהב? והוא לא יכול לישון, איך הוא לא עשה לה ארוחת ערב? וכל הזמן, כל אחד חושב על השני. אומר הקדוש ברוך הוא, בן בעל ואישה כאלה, זכו, שכינה ביניהם, אני יולד איתם, כאלה אני אוהב. הבית שלהם יהיה בית מקדש. אבל אם כל אחד אומר, למה לך את ארוחת ערב? מה קרה לך? מה זה? ומי היה פה? והיא אומרת לו, אולי תכין לי אתה, אני ביקשתי קודם. כן, אישה אחד אמרה לי, אני ביקשתי קודם, למה הוא לא יעשה לי? אבל אם לא היה, אם כל אחד אומר שהוא יעשה לי קודם, אני חושבת שאני לא מרגישה טוב, הוא חושב שהוא לא מרגיש טוב, הזמינו קופת חולים בבית. אז הם באמת לא מרגישים טוב. ואם איש ואישה לא זכו, אש אוכלת אותם. אש אוכלת אותם. איש ואישה זכו הכוונה כמו שני האחים האלה, שכל אחד כל הזמן דואג לשני, איך להטיב לשני. והאישה דואגת על בעלה כל היום בעבודה, והוא דואג על האישה כל היום בבית. אוי, מסכנה שלי, איך הסתדרת היום הילדים? אני לא הייתי מסתדר איתם. איך הסתדרת בעבודה? באמת רחמנות עליך, אני לא מקנה בך, אני לא מקנה בך, והשם מקנה בשניהם. זה הכוונה, איש ואישה זכו שכינה ביניהם יחד איתם. ואם לא, אש אוכלת אותם. תראו מה זה. אוי, הגמרא אומרת במסכת תענית דף כף דלת. ואם אחד דואג לשני, מי דואג לו? הקדוש ברוך הוא בעצמו ובכבודו. כשהקדוש ברוך הוא רואה שמישהו נותן את כל מה שיש לו לשני, הקדוש ברוך הוא בעצמו דואג לו. הגמרא אומרת, מסכת תענית דף כף דלת, היה רב אחד, היה לו מנהג משונה, תראה איזה מנהג. אומרת הגמרא, אליעזר איש בירתה, כד הבו חזו לגבי צדקה, הבו טסו מיני. גבי הצדקה, כשהיו רואים אותו, במקום אנחנו גבי צדקה, אנחנו בורחים. רואים איזה אני? אוקיי. בורחים צד שני. לא עכשיו. פעם הבאה, אין לי כרגע, הוא מתכוון, אין לו בכיס הזה, יש לו בכיס השני. הגבאי צדקה היה רב אחד, שהגבאי צדקה היו רואים אותו, טסו מיני, היו בורחים ממנו. למה? למה הגבאים, לא הוא בורח מהם, הם בורחים ממנו. למה? בכל מי דהב עלי, כל מה שהיה לו בכיסים, כשהיה פוגש גבאי צדקה, יהיד לו. ידעו שאם הוא יראה אותם, את הגבאים, מיד מוציא, עם כל המשכורת קיבל לפני דקה, כל המזכורת, קודש לשם, קחו את זה, לא רצה ליהנות. אז מה עשו הגבאים מסכנים? תמיד שהיו רואים אותו, היו בורחים מתחבים ממנו.
וכל מי דהב אגבי יעילו, כל מה שהיה לו, לא מעשר. מה ייתן מעשר? אני אתן מעשר. כל מי דהב יעילו. אתם יודעים איך עושים מעשר של בהמות? איך עושים? אחד נגיד יש לו 100 בהמות, אז הוא לא נותן 10, זה לא מעשר. איך עושים? הוא עושה מעבר צר בעדר שלו, מעבר צר שיכולה לעבור רק קצה אחת, וכל עשיר יעבור תחת השבת, יהיה קודש, העשירי יהיה קודש. איך עושים? מתחילים לעבור הכבשים, ויש לו מקל עם צבע אדום, והכבשים עוברים, הוא סופר, 1, 2, 3, 10, עושה אדום, שם בצד, קודש. עוד פעם, 1, 2, 10, אדום, קודש. אני לא מבין, למה צריכים לעשות כך מעשר? הוא יודע שיש לו 100 כבשים? יוציא 10, ייתן לכהן, ייתן צדקה. למה לא? אסור לקחת 10 לתת. תספור קודם 9, בשבילך, תעשוי תיקח לך. למה? אם הקדוש ברוך הוא היה אומר, תשמע, יש לך 100 ראש בקר, תיתן 10. גיד 10? זה המון, זה עדר. 10,000 דולר, התבלבל. אמרו, טוב, אתה יודע מה? אל תיתן 10. תיתן 1. לספור, תתחיל לספור, 1 בשבילך. השני, גם בשבילך. תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. בלי עין הרע. השלישי, גם בשבילך. בשבילך, כן, כן. יותר מדי, אין דבר. הרביעי, גם בשבילך. והחמישי גם, והשישי והשביעי, זה כבר מוגזם, בשבילך. והשמיני, גם בשבילך. והתשיעי, גם בשבילך. תעשירי, תן לעני. תשע לקחת, תספור טוב מה שנשאר לך, אחר כך תיתן. כך תיתן בלב יותר שמח. אחרי שהוא סופר את התשע שלו, ייתן בלב יותר שמח. תראה כמה יש לך קודם. אותו דבר, אחד מקבל 1,000 דולר. אני אתן 100 דולר. זה הרבה. הוא אומר, טוב, אל תיתן 100 דולר. תתחיל לספור. 100 ראשונים בשבילך, 100 שניים בשבילך, 100 שלישים. האחרונים תיתן. תשע יש לך. לזכור כמה שנשאר לאדם. זה איזה שברטוטה לא נתן מעשר ולא השאיר לו מעשר, נתן את כל מה שהיה לו לעניים. אז אגבי צדקה, הרבנים פסקו שאסור להם להיפגש איתו, לא רק לא לבקש ממנו, לברוח ממנו. יום אחד הווסליק לשוקה למזבא נדוניה לביתה. יום אחד הלך עם אשתו והכלה שלו והבת שלו לשוק לקנות את הדוניה, צריכה להתחתן הבת שלו. עד שהוא יצא עם אשתו והבת, לפעמים עד שמוצאים את הבעל לקנות את הדוניה, יותר קשה מהחתונה עצמה, עד שמוצאים את הבעל. טוב, סוף סוף יצאו לשוק לקנות את הדוניה, יוצאים ביחד, לקחת, אז לא היה צ'קים, פיקי צ'קים, כל הכסף מזומנים, מה שאסף כל החיים שלו לחתן את הבת שלו. לקח 10,000 דולר, הולכים לקנות רהיטים, חתונה, הוא הולך בשוק שמה לקנות נדוניה, חזיל הוא גבאי צדקה. הגבאי צדקה ראו אותו מרחוק, בצד שני של הכניס ראו אותו, את רב לעזר השביר את האוי ואבוי. תשו מיני. פתאום רואים בשוק מחנה יהודה הרבנים עם סקרים ארוכים, רצים, תופסת. והוא רץ אחריהם, רץ הבטריו. השאיר את אשתו, השאיר את הקלה לדוניה, שכח בשביל מה הוא בא, והתחיל לרוץ, לרוץ, אתה בכל השוקים באים פה, מאחורי המכוניות, מאחורי הטרמו, רבנים, תראו לכם מה רב עובדי יוסף, הסטייפל, כל הימד, רצים, כל הרבנים, רצים תופסת, משחקים בשוק מעלה יהודה. סוף סוף תפס אותם, רב לעזר יש בלתה, תפסת גם היית דקה. אמר להו, אמר להם, הוא ידע שהם ישקרו אותו, שלא יקחו כסף. אז בעתילכו, אני משפיע אתכם. במה יעסיקתו? מה אתם עושים בשוק? מה אתם עושים בשוק? היות והוא השפיע אותם, לא יכלו לשקר. היו אומרים, באנו לקנות כוסה, משי, אני יודע. אז הוא אמר, אני משפיע אתכם, מה אתם עושים בשוק? היו צריכים להגיד את האמת. אמרו ליתום ויתונה עסקינן, באנו לקנות לנדויה, לחתן יתום וקלה יתומה, אין להם הורים, באנו לקנות להם לדוניה. העבודה, אני נשבע שהם קודמים לבת שלי, שקל כל מי דהב עליה
לקח את כל חסכונותיו שהיו לו בכיס, ויהיב לו, קודש, כל הכסף, תשאיר מעשר לבן שלך, גם היא בן אדם. היא לא נפש? כל כספו נתן להם לעניים להתן יתום ויתומה. בעוד, יש מעשה מזעזע כאן, בגמרא, דף כף א' עמוד ב', איך אדם יכול להוריד את הקדוש ברוך הוא אליו הבית? השכינה, רוח הקודש. הגמרא מספרת, אבא אומנה, היה חובש אחד בזמן הגמרא, חובש, אח, הוא היה עושה זריקות לאנשים, וכל בוקר, הוועת אלה שלמה ממטיף את הדרכיה, כל יומה, כל יום, היה בת קול והשמיים יורדת, אליו לפני שהוא יצא לעבודה, אומרת לאבא אומנה, יש לך דרישת שלום חמה מהקדוש ברוך הוא ובית דין של מעלה. איזה יופי זה. חובש! אח! ולאביי, גדול הדור, בזמנו, אביי, כל מעלה דיום שבתא, כל ערב שבת, היה גם כן יורד בת קול מהשמיים, ואומרים לאביי, שלום, ומטיף את הדרכיה. יש לך דרישת שלום מהשמיים. איזה דרגות היו בני אדם. שמהשמיים יורדים, אומרים להם דרישת שלום חמה. אנחנו לא יכולים להגיד לבעל דרישת שלום קרה, ובאותו חדר. למה הוא פגע בי? ולרבה, לרבה היו באים להגיד לו שלום מהשמיים, כל מעלה דיום עד הכיפורי, כל ערב כיפור היו באים להגיד לו שלום, פעם בשנה. אבא כחלש דעתי דה אביי, משום אבא אומנה, אביי נהיה חולה, משום בגלל אבא אומנה, אומר אבא אומנה, חובש, חובש, ואביי היה גדול הדור, לא שהוא קינה ממנו, אביי עבד על עצמו כל הזמן להיות שלם וקדוש, אז הוא לא הבין למה החובש הזה מקבל בת קול מהשמיים, דרישת שלום מהקדוש ברוך הוא, כל בוקר, ואני גדול הדור, כל היום עובד את השם, פעם בשבוע. הלוואי עלינו פעם בחיים. הלוואי שיבוא בת קול יגיד לנו שלום. פעם בחיים. אביי כל כך הרגיש לא טוב, מה חסר לו עד שנהיה חולה. כאב לו שהוא לא בדרגה לקבל דרישת שלום מהשם כל בוקר. לשמוע. הוא כל כך כאב לו שהוא לא בדרגה הזאת עד שנהיה חולה. בשמיים ראו שהוא חולה. באו אצלו ואמרו לו, אמרו לי, אז בת כל פעם הבאה כשבא אצלו אמרה לו, אביי, אל תהיה חולה, אל תצטער. לא מצית למעבד כעובדה. אתה לא יכול להגיע לדרגה של אבא אומנה, של החובש הזה. מה הדרגה שלו? אומרת הגמרא, ומה יהווה עובדי? מה היו המעשים הטובים של אבא אומנה, של החובש הזה? מה הוא עשה? תשמעו. א', אבא אומנה, דחייה ועביד מילתה, המחיד גברי לחוד ונשא לחוד. כשהיה מקבל קהל, היה אנשים לבד, נגיד אנשים בבוקר, נשים אחרי הצהריים, לא ביחד. תראו איך הייתה נראית קופת חולים בזמן אבא אומנה. איך? אנשים לבד, נשים לבד. לא בתור, ככה מעורבב השם ישמור, אסור, בר מנן. ושזה קופת חולים ולא קופת בריאים. ואית ללבושה, דאית בקרדה, דה ובזיעה ככוסליטה. כי הבאת יעית אתה ומלביש לה. כשהייתה באה אישה לעשות זריקה, הוא לא רצה לראות אותה, לא לגוע בה. אז היה לו בגד עור עבה, עם חור קטן בזה. היא הייתה לובשת את זה בחוץ, והוא לא ראה, רק המקום של החור היה מכניס את המזרק. לא ראה אותה. בעוד, זה לא נסתכל בה, שלא נסתכל עליה. בעוד אומרת הגמרא, שהיה שם במקום צנוע קופה של כסף, שאלה שהוא מזריק להם, היה שומעים את הכסף שהוא לא יראה. ואיפה הוא שם את הקופה של הכסף? בחוץ. למה בחוץ? שאם הוא היה רואה מי משלם לו, מי לא, היה עושה פרוטקציה אולי למי שמשלם לו יותר. אחד יוצאים לו 50 דולר. איך באים היום לרופא, פרופסור גדול? תשמע, דוקטור, אני רוצה להגיד לך משהו מהצד. אחר כך הרופא נהיה באמצע. נותנים לו מהצד, הוא נהיה באמצע. אבא אומנה, אבל סייה שם את הקופה בחוץ, אומרת הגמרא, למה? כדי שלא ידע מי לא שילם לו, שיתפל בו כאילו הוא שילם לו. ואומרת הגמרא, ואם בא מישהו שאין לו כסף, היה לוקח מהקופה ונותן לו.
שיהיה לו מה לאכול. איך היה נראה קופת חולים בזמן הגמרא? איך היום קופת חולים? בר מנן לא עליכם, לא כדאי להיות חולה. מה אני אגיד לכם? הגמרא אומרת שאביי רצה לנסות אותו. שלח צוברא דרבנן זוג חכמים לנסות אותו. באו אליו, נתן להם אוכל, שתייה, שירת אותם. שם אותם לישון על איזה שטיח. יקר מאוד. בבוקר הם קמו, גלגלו את השטיח, לקחו אותו וברחו. הוא לא בורח, לא צועק, לא... הוא ראה אותם, לוקחים את השטיח. הם בלב שלהם אמרו, אולי הוא לא ראה אותנו לוקחים, מי יודע. הלכו לשוק, רוצים למכור את זה, ראו אותו עובר בשוק. אמרו, אבא אומנה, כמה עולה השטיח הזה? אמר להם, $2,000. איך אתה יודע? ככה אני שילמתי. אתה יודע זה שלך? אומר, בטח אני יודע. למה אתה לא עוצר אותנו? אומר, למה אני אעצר אתכם? אני אמרתי בלב שלי, בית החכמים היו צריכים כסף, והתביישו לבקש ממני. היה להם איזה פדיון שבויים, איזה מצווה, והתביישו לבקש, לקחו את השטיח להציל שבויים. אמרו, לא, אנחנו רק לקחנו לנסות אותך. זה באמת שלך, קח את זה בחזרה. אמר, אני מצטער. מרגע שלקחתם את זה, הקדשתי את זה לשמיים. זה שלכם. זה אבא אומנה, שכל יום מהשמיים היורדים להגיד לו שלום. הגמרא פה מספרת לפניכם דבר מעניין שזה שייך לנשים. הגמרא אומרת, הוה דלקתא בדרוקרט, באיזה עיר הייתה שריפה, כל העיר נשרפה, ובשביבות דרבונה לא הוה דלקתא. בשכונה, ברחוב של רבונה, היה רב גדול, גדול הרבונה, לא הייתה שריפה, ברחוב שלו לא היה שריפה. מה כולם דיברו בעיר? איזה נס! תראו מה זה הצדיק, ברחוב של הצדיק האש לא התקרבה, איך שהגיע לרחוב שלו פסקה. מה זה זכות של הצדיק? בשמיים ראו שהעם טועה, הם חושבים שבגלל רבונה, הוא היה אדם קדוש, אבל לא בגללו לא הייתה שריפה. אומרת הגמרא, סבור מיני, העם חשב בזכות דרבונה דנפיש, יש לו הרבה זכויות, לכן האש לא בא. התחזלו בחלמה, באו מהשמיים בחלום ואמרו להם, אמנם רב זוטה זכותו גדולה, אלא, אבל האש למה לא שלטה באותו רחוב? משום הייתתה, בגלל אישה אחת, ומחממת תנור, ומשאילה את התנור לכל השכנות שלה שייפו. הייתה אישה אחת שהיה לה תנור, ולא לכל אחד יש לו תנור. הייתה מחממת כל הזמן את התנור, ואומרת לשכנות, בואו להשתמש בתנור שלי בחינם. מה זה חשבון חשמל? בא להצעק, כמו... מה השכנה עושה פה? תגידי, למה היא באה כל פעם בתנור שלך? מה, אין לה תנור שתקנה? אומרת הגמרא שהדלקה לא הייתה בזכות אותה אישה שהייתה מדליקה את התנור, משאילה אותו לאחרים. לפעמים אישה מתביישת, אין לה כסף לקנות סמלת הריון, אין לה כסף לקנות סמלה חצאית, עגלה של תינוק, ואת לא צריכה, התינוק שלך נהיה כבר בר מצווה. ואת מחכה לעוד תינוק, טוב, אבל יש עוד כך, חכי. והיא מתביישת, אולי אין לה כסף, תגידי לה, אולי את רוצה מיטה תינוק? אל תגידי לה, אולי את רוצה איזה סמלה, יש לי מיותר. לחשוב על השני כל הזמן, אפשר להשרות שינה בבית שלך. חסד, חסד זה לא רק לתת חצי שקל אגורה אחת לעני, צריך לתת את הנשמה לעני, את הנשמה. אנחנו לפעמים מעדיפים שהכיסא של התינוק יתעפש למטה במקלט. יתעפש, עכברים מישהו עליו, לא לתת לשכנה. למה אני שילמתי? כמה לא חושבים על זה אנשים. אני מכיר אישה אחת שבכתה, הייתה בחודש השישי השביעי, ולבעלה לא היה כסף לקנות לסמלת הריון, והיא פרצה בבכי. לבעלה אמר לי על התינוק, ולא יכלה עוד הצפינו בסמלה רגילה. ממש פרצה בבכי, לא היה כסף בסמלת הריון. זה היה סכנה כבר. ואישה השכנה, עוד לא בהיריון, אבל קנתה כבר 10 ספרות הריון לאחי. מה יש? תתני לה. לתת לשני, לתת לשני כל הזמן. מי שנותן לשני כל הזמן, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו כפל כפליים כל הזמן. בעולם הזה ובעולם הבא. פעם אחת, אורח אחד בא לחפץ חיים ברדין, הוא ואשתו. הוא היה בעל צדקה גדול, עושה הרבה חסד בלונדון. ואשתו התקוטטה איתו. מה אתה כל הזמן הולך פה, חסד, פה משאיל, לא השארת לי כלום, כל היום, כל היום אתה עושה חסד, כל היום,
קצת בבית תשב. הוא היה צדיק גדול, אומר לה, את יודעת מה, חפץ חיים רב גדול, בואי נשאל אותו. טוב, הוא בא לרדי לחפץ חיים, איך שהוא נכנס, אשתו חיכתה בחוץ, החפץ חיים לא נתן לו לדבר. החפץ חיים אומר לו, בוא אני אגיד לך פשט, חידוש בפסוק. אומר, איזה חידוש? הוא אומר, כתוב בפסוק בדוד המלך, בזמור דוד השם הוא אלי השר, בערב שבת, מה כתוב? אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. מה זה חסד רודף את האדם? אך טוב וחסד ירדפו אותי כל ימי חיי? מה מתכוון דוד? דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, אם אני צריך לסבול איסורים, אם צריכים לרדוף אותי, שירדפו אותי בגלל שאני עושה חסד, ולא דברים רעים. הרב הזה שמע את זה כל הזמן, שמע את זה, אמר, הסתבח שמו, זה בדיוק התשובה לשאלה, אומר לרב, אין לי שאלות כבר. הוא יצא החוצה, אשתו אומרת לו, כבר גמרת? אומר, מה אני אגיד לך? איך שנכנסתי, אמר לי את הפסוק, אך טוב וחסד ירדפו לי, תמשיכי לרדוף אותי. אבל זה בדיוק מתאים לדוד המלך. איי, איי, איי. החפץ חיים פעם אחת היה איזה זוג. כמה כסף מוציאים לפעמים זוגות שאין להם ילדים. תרופות, נוסעים לאמריקה, לשוויץ, בדיקות, בחיות, איסורים, סיוטים. רוצים ילד. מנסים כל מיני בדיקות מסוכנות ולא בדוקות. אומר החפץ חיים, יש לי בדיקה מנוסה, דבר בדוק, סגולה מנוסה, רודף צדקה וחסד, ימצא צדקה חיים וכבוד. תנסו. בא אצלו אחד שכמה שנים לא היה לו ילדים, אמר לו, תהיה קופה גמח, תלווה כסף לאנשים. ואני, כן, יהיה לך ילדים. זה באמת אסף כמה אלפי דולר, עשה גמח. כל הזמן עושה חסד. אתה רוצה בזומנים? אתה רוצה ככה חסד. התחיל לעשות חסד, נולד לו בן, המשיך לנהל את הגמח, עוד בן, עוד בן, עוד בן. בסוף בא לחפץ חיים, אומר, דחילה, די, כבר יש לי כמה ילדים, אני תרוד. אני משתגע עם הגמח, קח את הגמח הזה, תוציא אותי, אני לא גבי גמח. החפץ חיים אמר לו, תיזהר לך. הבן שלו נולד, באותו יום, נגיד הוא כף א' אדר, הוא יישא את הגמח, באותו יום, כף א' אדר, שנה אחרי זה, נולד לו הבן. לרמוז לו מהשמיים שנולד בזכות הגמח, הגמילות חסדים שהוא עושה. הוא בא לחפץ חיים בוכה, אומר, נמאס לי החיים, יש לי ריב, אנשים באים בבית, ויושבים, אשתי צועקת, לא שלום בית, לא, אין לי כבר, תמצא גם בעיה אחר, רק אני אלי לדין, תמצא גם. טוב, הוא לא, החפץ חיים שתק, הוא לקח את הגמח, העביר את זה למישהו אחר. באותו חודש נפטר הבן הראשון שלו. הוא בא לחפץ חיים, התחיל לבכות, אומר, מה אתה בוכה? נתנו לך את זה בשביל הגמח. סגרת את הגמח, סגרו לך את הילד. מיד לקח שני גמחים. חסד. חסד מוסיף כל כך הרבה בחיים. נשים נשים לכל העולם לחפש סגולות. חסד. דבר נוסף. הגמרא אומרת במסכת עירובין דף נון דלת עמוד ב'. רב פריידה. היה רב אחד, קראו לו רב פריידה. הרב הזה היה לו תלמיד, לא עליכם. לא עליכם. אפילו בבית ספר של כשההבנה לא קיבלו אותו. הוא היה צריך לחזור איתו על כל שיעור 400 פעם שיבין. אתם יודעים מה זה לחזור 400 פעם למישהו? פסוק אחד? 400! תספרו 400 פעם. יהיה בוקר. ויאמר השם אל אברהם, ויאמר השם אל אברהם, ויאמר השם אל אברהם, ויאמר... 400 פעם! איך אפשר להיות רב כזה? איך אפשר להיות סתום כל כך? 400 פעם, והרב הזה לא התעייף, ישב יום יום 400 פעם, 400 פעם לימד את הבחור הזה. אני חושב שהקדוש ברוך הוא עשה נס מעל הטבע, עשה תלמיד כזה שכשקליטה לא תופס אחרי רק אחרי 400 פעם, ללמד אותנו מה זה שכר של מי שיש לו סבלנות בשביל השני. יום אחד אומרת הגמרא, ישב איתו 400 פעם, כשהגיע ל-399 בפעם האחרונה, מישהו דפק בדלת לשאול שאלת הרב. אז הרב ענה לו. נו, אז אומר לו, בוא לימד אותו עוד פעם אחת. נו, תפסת? הוא אומר לו, בפעם האחרונה חשבתי על מה שאתה מדבר עם האיש, הסתכלתי עליכם. אבל אמרת לך עוד פעם. אומר לו, צריך להתחיל מההתחלה. חזר עוד 400 פעם. 800 פעם ישב, חזר על אותו משפט עם התלמיד הזה. בשמיים כל כך התפעלו מרב פרידה,
מיד הקדוש ברוך הוא נגלה אליו. אמר לו, רב פריידה, רב פריידה, האם אתה רוצה לחיות 400 שנים? שכר על מה שהיית לומד 400 פעם. למה השכר 400 שנים? למה שאדם יש לו סבלנות לשני, בזבז זמן לשני, לומד עם מישהו כשהבנה, חושב, הזמן שלי הולך עליו, חבל על הזמן שלי, אני יכול להתפתח יותר טוב. לכן הקדוש אמר לו, אתה בזבזת 400 פעם? האם אתה רוצה שכר שאני אתן לך 400 שנים שתחיה? או כל בני הדור שלך יהיו בני עולם הבא. למה פרדה לימד מישהו 400 פעם תורה? למה? שיהיה לגמרי עולם הבא, לא רק אני. ברור שפרדה אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אני לא צריך 400 שנים. תיתן עולם הבא לכל בני הדור הזה. תדאג לכולם. זה השאיפה שלי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה שוב פעם מבקש בשביל אחרים, לא בשבילך, אני אתן לך את שניהם. גם כל בני הדור שלך יזכו לחיי העולם הבא, וגם אתה תחיה 400 שנים. תראו מה זה אדם, מישהו פה מסוגל, אם אתה אמרת לבעלך פעמיים, מה אתה סתום, אתה לא שומע? בפרי אדם. מה אתה, מה יש לך? כבר פעמיים אמרת לך. פעמיים. אתה תקשה הבנה, לך לרופא אף אוזן גרון. עור באוזן. צריכים להשיג רק כפתורים באוזן. פעמיים, מה יש? ומסכן אם הילד לא הבין פעמיים, פח. או רב פרידה או פרידה. 400 פעם ישב לימד תלמיד, לא את הבן שלו. אנחנו אין לנו סבלנות לבעל יותר מפעם אחת פחות חצי. למה גם פעם אחת אין לנו סבלנות? תארי לך שהיית צריכה להגיד לבעלך 400 פעם, היית מעדיפה לא להיוולד בכלל. להישאר למעלה. החיים קשים רק בגלל שאין לנו סבלנות. לא לאחרים, לא לבעל, לא לילדים, ולא לעצמנו. אין לי סבלנות. כל הזמן עייפה. רוצה לשאול. החפץ חיים, כשהיה מסתובב עם הספרים שלו למכור אותם, אז לא היה אוטובוסים, לא היה רכבות, בעגלות היה מסתובב לחלק את הספרים. הגיע באיזה לילה אחת לעיר של רבי יצחק בלזר, תלמיד של המסעי מסלן, צדיק גדול, היה בן 70, 80, זקן. 12:00 בלילה, שלג, קור, נתקעו בדרך, הלך ברגל בשלג, קילומטרים. הגיע חפץ חיים כולו רועד מקור באמצע הלילה, לא רצה להפריע לאף אחד, אומר, איפה אני אלך? מי עדיין ער באמצע הלילה? בקור הזה, בשלג הזה הנורא. בטח גדול הדור, רבי יצחק בלזר. נכנס לרבי יצחק בלזר הביתה, בית פתוח, אין אף אחד, הוא לא נמצא. לא נמצא, אמר, אני יודע איפה הוא נמצא. הוא בטח הלך, ראה שיש שלג. הלך לבית מדרש לנקות את המעברים לתלמידים מהשלג, יהודי בן 70-80. הוא הלך לבית מדרש, ראה אותו עם כף השפעה, אדם בן 70-80 כפוף, הלך וניקה את כל המעברים. הוא אמר, בבוקר יבואו התלמידים שילכו מהר לתפילה לבית מדרש. ניקה את כל הדרך לתלמידים שיבואו בבוקר, יהיה להם קל להיכנס. אדם בן 80. את לפעמים יש ניירות זבל? שכנה, תכי לשכנה, תגידי לה, יש שפכו שינקו את זה. מה, יש תנקי. אני לא שפכתי. נו, אז מה? חסד זה רק אם את שפכת? חסד. חסד. איי, איי, איי. למה משה רבנו היה בחיר השם? למה משה רבנו הקדוש ברוך הוא אמר לו, מצאת חן בעיניי? אתם יודעים מה זה שאדם ילוד אישה? אדם ילוד אישה, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו אומר לו, אני אוהב אותך, מצאת חן בעיניי. למה משה רבנו הגיע לדרגה נביא השם, לא קם נביא כמשה? השם אהב אותו כל כך. למה? למה כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, אני חליב וחלב, תן לי לחלות את עם ישראל, מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? לא, אתה רוצה לחלות אותם, תתחיל בי קודם, מחני נא מספרך אשר כתבת. אתה רוצה לחלות אותם? קודם כל אותי. השם ראה, זה תכונות של מנהיג אמיתי, שהוא מוכן למסור את נפשו בשביל הכלל. למסור את נפשו. מה אתה מצאת חן בעיניי? זה תכונות של מנהיג. הגמרא אומרת, במסכת בבא בתרא, דף י', אומרת הגמרא, רב יוסף, הבן של רב יהושע, נהיה חולה,
ואיבד את ההכרה. ואחרי זה התפללו והתעורר. אמר לו אבא שלו, מי חזית, הספקת להיות בגן עדן? אני דיברתי עם אנשים שמתו והספיקו לטייל בגן עדן וחזרו. אבא של רבי ישוע שאל את הבן של רבי יוסף שמת וחזה לתחייה, מי חזית, הספקת לראות משהו למעלה? אמר לו, כן, עולם הפוך ראיתי, עליונים למטה ותחתונים למעלה. ומה עוד ראית? שמעתי שהיו אומרים שם, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו, אשרי מי שבא לגן עדן ולמד תורה. אנחנו מתגאים, שמעתי זוג, יש לה בן דוקטור, אז יכולה להיות חולה. לא כתוב אשרי מי שבא לכאן ובנו דוקטור, הוא דוקטורי. אשרי מי שבא לכאן ותורתו בידו, אישה שלא נותנת לבעלה ללמוד תורה, מה הוא ייקח איתו לעולם הבא? מה? תריעות? אין מקום בקבר. מה ייקח איתו בעולם הבא? מה? ושמעתי שהיו אומרים, הרוגי לוד, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. הוא שמע שבגן עדן מכריזים, הרוגי לוד, שני אחים נהרגו על קידוש השם, אין אף אדם בתקופת התנאים שיכל להיכנס למחיצה שלהם. מי אלה הרוגי לוד? אומר רשי הקדוש, הרוגי לוד היו שני אחים, הרוגי לוד, לוליאנוס ופפוס, אחים, שהרגם המלך הרשע בלודקיה, כמו שכתוב בגמרא, על ידי גזרה שנגזרה על ישראל להשמיד אותם, בגלל שנמצאה בת המלך הרוגה, וחשדו את ישראל עליה, מצאו את הבת של המלך הרוגה באיזה עיר, בלוד. במי חשדו? ביהודים, החליטו להרוג את כל היהודים המלך. שני האחים האלה, פפוס ולוליאנוס, ראו שעם ישראל בסכנה, מה הם עשו? הלכו למלך ואמרו, אנחנו הרגנו אותה. באמת הם לא הרגו אותה. כדי להרגו אותם, הרגו אותם, ועם ישראל ניצל. היות והם מסרו את החיים שלהם, היות והם מסרו את הנשמה שלהם, בשביל האחרים, בגן עדן שום בריאה לא יכולה לזכות להיכנס למחיצה שלהם בגן עדן. עוד דבר, עד כמה צריך להקשיב לשני? הגמרא אומרת במסכת שבת, רב יהודה היה תלמיד של שמואל. כשהוא אמר, רב יוסף, כשמת, הוא ראה עליונים למטה, תחתונים למעלה, מה הוא ראה? הוא ראה שבעולם הזה, שמואל היה הרב של רב יהודה. בעולם הבא הוא ראה הפוך. רב יהודה יושב יותר למעלה, ושמואל הרב יושב תלמיד לפני התלמיד שלו, רב יהודה. למה? משום מעשה שהיה. איזה מעשה היה? אומרת הגמרא כאן, במסכת שבת דף נ"ה, איזה מעשה היה? רב יהודה הוויתיב כבד שמואל. רב יהודה ישב פעם לפני הרב שלו שמואל. עתי היי איתתה קצף חכמה. באה אישה אחת וצעקה לפני שמואל הרב, היא ביקשה טובה, תן לי את הדבר הזה. ולא אבי משגח בה, הוא לא שם ללב. למה הוא לא שם ללב? למה זה לא היה בשטח שלו, זה לא היה בשליטה שלו. אבל רב יהודה התלמיד ראה שהיא צועקת והוא לא עונה לה. אמר לו התלמיד לרב, לא סבר למר, אתה לא פוחד מהפסוק, אותם אוזנו מזעקת דל, מי שלא שומע את הצעקה של הדל של העני, גם הוא יקרא ולא יענה, גם השם לא ישמע על הקריאה שלו כשהוא יצטרך לקרוא לשם. אמר לו הרב שלו, רשח בקרירה, רשח זה רשח בחמימה, אני הרב שלך, ידונו אותי בצונן בעולם הבא על החטא הזה שאני לא עונה לה. למה? זה לא בידי, זה לא בתחום שלי, אבל הרב שלי שזה בידו הוא יענש בגלל שזה בידו. ובכל זאת, למרות ששמואל אמר לה תלמיד של רב יהודה שהוא לא אשם, היא צועקת והוא לא עונה לה, אבל הוא לא אשם, זה לא בתחום שלו, זה לא בידו, בכל זאת הוא נענש בגלל הפסוק, אותם אוזנו מזעקת דל, גם הוא יקרא ולא יענה. אני שואל אתכם, מה הוא היה צריך לעשות? זה לא בידו. לפעמים בא אליי בן אדם מבקש איזה טובה ואין לי וזה לא בידי, אז מה? מכניסים אותו, תשמע, אולי צריך עזרה, אולי לא שתה כל היום, תשתה משהו, לתת לו הרגשה טובה, אז הוא ימצא את זה אצל מישהו אחר. הרגשה טובה יותר חשובה מהטובה עצמה, לתת לשני הרגשה טובה. דבר נוסף, ואם אדם יגיד שהוא לא יכול לעשות חסד, לא יכול למסור את נפשו לזולת, זה לא אמת, אין לו אמצעים, אין לו אפשרויות, זה לא אמת. למה? פסוק מפורש מבטיח, רודף צדקה וחסד ימצא צדקה חיים וכבוד. מי שרודף צדקה וחסד, מי שרודף לעשות ולתת לאחרים, מבטיח לו השם
ימצא צדקה. מה הכוונה? ימצא אפשרויות לעשות צדקה. מה זה חיים וכבוד? אם הוא יגיד, אם אני אעשה צדקה, לא יהיה לי חיים. לא עם אשתי, לא עם בעלי. מה יבזו אותי? יגידו, אני משוגע. ימצא צדקה. ימצא חיים וימצא כבוד. אחרי כל מה שאמרתי, כמה שצדקה חשוב. כמה להקריב לשני ולמסור נפש זה חשוב. כל זה בתנאי אחד. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מה זה לי? לשמי. בלי שום נגיעות. לא לקבל שום טובת הנאה. לפעמים את עושה טובה לשכנה. השכנה, אמא, השכנה רוצה כיכר לחם. נילה, גם אנחנו לפעמים צריכים כיכר לחם. זה פסול. את צריכה לתת לה, לא בגלל שגם את צריכה כיכר לחם. למה לעשות חסד? לא בשביל לקבל שום תמורה. אם את מחכה לתמורה, זה לא חסד. זה חליפים. אקסצ'נג', מחליפים. רבותיי היקרים, ועשו לי מקדש, לי, לשמי, כשאת עושה חסד, אם את רוצה, מצפה לטובת הנאה מזה, את מאבדת אל כל מעשה החסד, את כל הערך, את כל השווי שלו. רק אם עשו לי מקדש, אם את עושה את מעשה החסד, את הטובה, את הגמילות חסדים, לי, לשמי, רק לשם יחוד קודשה בריך ושכינתה, רק לעשות נחת רוח לבורא יתברך, רק כך, את מורידה שכינה בבית שלך, מורידים שכינה ורואים שכינה וזוכים לגאולה קרובה במהרה בימינו, אמן. משיחתו האחרונה וצוואתו של הרב זצ"ל. אני הייתי חורש את המדינה כל לילה בעיר אחרת, מקבל קהל עד לפנות בוקר כשאתם הייתם ישנים בכל ארץ ישראל. למצוא נפש בשבילי כמו שאני מסעת נפשים של עם ישראל. הישיבה במצב קשה. רבותיי, לעזור לישיבה שלי שמפעל חיי של 20 וכמה שנים לא יתמוטט. אני מבקש מכל איש ואישה שתנו לה עדכן של שקל היום, במבה. תנו לי במבה אחת היום. לבת שלך את קונה, אני לא יכול לדבר מהבת שלך. הוראת קבע של שקל היום, יש פה הוראת קבע. שקל היום, או לבוא למשרד שלי, בכל עושה מתיאו בעשר, להסתדל לעזור. אני מבקש מכל מי שיש לו לב, אני אשאל לו בלב קצת רגש, שיעזור לי כעת בעת הזאת. כדאי מאוד להיות שותפים. אחים יקרים, מי שיכול או לא יכול. בצו השעה, גאולה קרובה, ראיתי היום בכולל פעם ראשונה אחרי 7 חודשים. אסור שיסתגר, זה אחד נקודות האור היפות ביותר בעולם. רבותיי היקרים, הרב זצ"ל השאיר בידינו את מפעל חייו, כולל אברכים המיוחדים שבירושלים עיר הקודש, אשר העמיד ומעמיד עשרות אברכים תלמידי חכמים, בהתמדה עצומה ואווירה מיוחדת. וכן, מכון עולמי לתודעה יהודית, אשר הפיץ ויפיץ בעזרת השם אלפי קלטות טייפ ווידאו בלמעלה מ-200 נושאים בתורה, מוסר ויהדות משיחותיו של הרב אשר השיבו רבים מאבון בכל חבי העולם. הגמרא במסכת ברכות דף סמכת ד' אומרת, אמר רב חייא בר רשי, אמר רב, תלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל, ולכאורה תמוע מדוע אין להם מנוחה. מבואר מדברי הגאון כי הצדיק שהניח ישיבה, התלמידים שלומדים בישיבה שהקים, מעלים את נשמתו מדרגה לדרגה, ולכך אין להם מנוחה. וכן, דברי תורה שהשאיר הרב, על ידי הפצתם של אלפי קלטות טייפ משיחותיו, על ידי כל יהודי שהתחזק על ידם, זה זיכוי הרבים עצום שאין כמוהו ועילוי נשמה עצום לרב זצ"ל. אפשר להנציח הפצת נושא מסוים לחיזוק עם ישראל, כמו כן המעוניין להיות שותף בהפצת קלטת זו, יפנה למשרדי הישיבה. הקמנו כולל ערב נחלת ניסים ללו נשמת הרב, לקיים את הגמרא ביבמות וכבוד עשו לו במותו. מהו כבוד שעושים הנפטר, אומרת הגמרא, מלמד שהושיבו ישיבה על קברו. הקימו ישיבה על שמו. וכן, הקמנו מכון להכוונת והדרכת קלות על ידי הרבנית שתיבדל לחיים טובים אמן, אשר עשרות בשנים בהכוונת הרב, הדריכה עשרות קלות בהקמת בית נאמן בישראל וסלון מפואר לקלות ומכון להוצאת חידושיו הרבים לאור. עזרו לנו להחזיק את מפעל חייו של הרב ולעשות את הטוב ביותר לעילוי נשמתו.
וכמו שבחייו דאג לתומכי הישיבה במסירות, בוודאי ימליץ טוב לכל מי שיתמוך במפעל חייו ובפעילויות הברוכות שאנו עושים לעילוי נשמתו. התקשרו עוד היום למשרדי הישיבה והרימו תרומה, או חתמו על הוראת קבע, או החזיקו קופת צדקה של הישיבה בביתכם, ובכך תהיו שותפים וקשורים למפעל חייו של הרב זצ"ל, ולזכות בזכות עצומה בהחזקת תורה וזיכוי הרבים עצום. 02-5381-454 538-2233 02-5381-454 538-2233 תזכו למצוות.